אני מרם אבו קעוד, זמרת, שנה רביעית בקריית אונו. אני לא ידעתי בדיוק מה אני רוצה כשהגעתי לפה. אני ידעתי שאני אוהבת מוזיקה ערבית, אבל פתאום נפתחו לי אופקים חדשים של מוזיקה מערבית, של ג'אז, של רוק. עכשיו אני יותר מכוונת לאן אני רוצה להגיע. ואני ממש שמחה שלקחתי את ההחלטה והתחלתי ללמוד. הפכתי להיות מוזיקאית באמת.